מה, בסכנה שיסכלו אותי באבנים כשאני אצא מכאן? לא, ואיש לא יסכל אותך. לא, אני מתבדח כמובן. אני קורא תגר על חלק מהדברים שהתקבלו כלקחים מוסכמים מהמלחמה. היה לי קשה לקבל אותם תוך כדי המלחמה, ומיד אחרי המלחמה, והיום עוד יותר. ואני אקח את הדברים שבדרך כלל נוהגים לומר, אלה הלקחים. הופתענו, אסור שאני מופתעים שנית. לא היה לנו מספיק נשק בשביל לסיים את המלחמה. היינו תלויים במעצמות, ולכן עשינו כך וכך. או, אנחנו מאוד מאוד רגישים לעבדות, הרבה יותר מהאויב. או, אין לנו אורך נשימה. אני יכול להביא המון דברים שהם בעצם הלקחים שכולם כמעט מסכימים עליהם. ושבוודאי היה מחדל בנושא ההתראה, על זה אין כמעט חולקים, לא? ושהימ"חים לא היו בסדר, ומאוד ומאוד. אני קורא תגר על זה מפני שאני קשה לי להאמין שיש אדם ישר, שכפי שאומרים, היה בעניינים, או אפילו היה מופקד בזמנים מסוימים על הפרובלמות האלה, שהוא לא ידע כמה עובדות יסוד. למשל, האם באמת אדם מהסוג שאני מתאר יכול לבוא ולטעון שהוא לא ידע ולא התכונן לכך שהאויב הוא שיפתח במלחמה? מפני שמדינת ישראל אין לה שום רצון ושום תוכנית לפתוח מלחמה, ולכן זה יהיה האויב שיפתח בה. אז מה הפתעה? בכלל. ב', האם מישהו מהם יכול לבוא ולומר, אני קיבלתי חוזה, חתמתי חוזה עם מישהו שהוא ייתן לי התראה של בדיוק 24 שעות ו-30 שניות? אדם רציונלי לא יכול לצפות שיאמינו לו שהוא לא ידע שדברים כאלה לא כתובים בחוזה. מספיק לקרוא את ההיסטוריה של מלחמת העולם השנייה בארצות הברית. אינני יודע מדוע לא כעסו כל כך על רוזוולט שפרל הרבור עלתה בלהבות כשהשגריר היפני שתה אצלו תה. אלה דברים שקורים. צריך לדעת לקחת אותם כמו שהם, ולא לבנות את זה שהם מגדלים באוויר ואחרי זה להיעלם. ואני יכול לעבור קטע-קטע, אני לא חושב שזה המקום, ולא הוכיח שבעצם למי שהיה צריך לדעת, והיה לו ראש והוא לא ישב עליו, שההצגה הזו של הפתעה, ושהוא לא ידע, וכן הלאה, היא קצת מוזרה בעיניי, ואני אדם שמוכרח לחפש סיבה למשהו. ואני גיליתי כמה סיבות. מוכרח לקבל הסבר. והן? אחת הסיבות שאנחנו אנשים נורמליים. שלא נעים לנו להודות שבמצבים מסוימים אנחנו מקבלים, נכשלים קצת, זה נורמלי. אצלנו זה לא יכול לקרות. לכן אנחנו נוהגים קצת כמו הערבים, שלגלגנו עליהם בפה מלא, כאשר הבשנו גדוד שלהם עם חצי גדוד שלנו, הגדוד שלנו, והם ברחו הביתה וסיפרו שעלו עליהם 5 אוגדות, אמרנו, תראה, הנה הם צריכים תירוצים. מדוע הם הובסו, מדוע הם ברחו. אני גילית שאנחנו נורמליים בדיוק כמוהם. לא כל כך כמוהם, אבל קצת. כשאנשים היו צריכים לתת הסברים קצת קשים על דברים שלא הלכו פרפקט, הם התחילו גם לחפש כל מיני תירוצים. זה טבעי. אבל, יש גבול מסוים, שבו מותר לך לתרץ תירוצים, שלא ידעת, שהפתעת, ידידי היקר. אתה באמת... לפני המלחמה הזאת חשבת שאם האויב הוא התוקף ראשון, ועל זה אין שום סיכוי שתגיד שלא ידעת, אז הקרב עשוי להיות בנפח, או במעלה האדומים, או בטסה, או אפילו בביר גבגפה? למה החזקת את השטחים האלה כל הזמן? הלו, כך קראת על השטחים, גבולות הביטחון, למה ציפית? לפתוח במלחמה, על זה שהפרו אותך את ההסכמים, לא פתחת, רצית לשבת בדיזינגוף. וללכת לראות את מלכת האמבטיה. בנית שכפצים במקום לצאת למלחמה. עכשיו כשתקפו אותך, אתה בא בהיללה שאתה צריך להילחם על כביש החתם ועל יד נפח, הם היו מיועדים ללחימה הזאת. או אני אשאל את זה בצורה יותר ציורי. האם אמנם אותו חייל מחטיבה 16, המסכן הזה, שהפתיעו אותו בתעלה, לפני מלחמת יום כיפורים, כשהוא התייצב לתפקידו, מה אמרו לו? אמרו לו שכשהוא ילבש את הנעליים, אז מחר בבוקר הוא קם ומצעד לעבר קהיר? אני משוכנע שהוא ידע אם הוא כנה עם עצמו.
שהוא ידע שהוא יושב שם למקרה שהמצרי יתחיל לעבור את ה-180 מטר האלה. מה שאתה אומר שעם ישראל בראש פתוח בעצם הניף מה שנקרא את דגל הכלכלה והחברה וכו', והזניח את ה... לא, לא שייך בכלל לזה. מה שקרה לעם ישראל, במידה רבה של דיוק, הייתי אומר, הוא סקיזופרני. יש לו פיצול אישיות. הוא לא מודה שהיום בוקר, שעכשיו ערב, סליחה. במקום אחר, בארבע עיניים, הוא יגיד, כן, אני יודע שעכשיו ערב, אבל אני לא יכול להגיד את זה. עכשיו בוקר. מה הלקחים שלך? אתה מבין למה אני מתכוון? כן, כן. עכשיו, אני רוצה להגיד דבר שאולי תמחקו אותו אחר כך. לפי דעתי, אני גם לזה צריך לקבל הסבר. איך זה עם נהיה פסיכוטי? שהוא אומר את ההפך ממה שהוא ידע. הוא מתנהג כאילו שהוא לא ידע. מה, הוא לא ידע שלא היה מספיק כסף? במדינה בצדק לא היה מספיק כסף בצהל. שאת הציוד בימחים יחזיקו במפוזר, כי זה יותר זול? מה, הוא מתעלם מזה? הוא לא ידע שצהל היה בשבילו קבלן לענייני ביטחון ומחירים קבועים לפני המלחמה? הוא לא ידע שזה לוקח 96 שעות לגייס את כל הצבא? כל זה הוא ידע, מה הפתעה? אז מדוע הסקיזופרניה הזו? אני גם לזה הייתי מוכרח לחפש הסבר. הגעתי למסקנה שמי שיושב מחוץ, האויבים שלו, מכל הסוגים, אני לא יודע אם יושבים באמריקה, בצרפת, ברוסיה או במדינות ערב, הוא צריך לנתח את מרכיבי העוצמה שלנו, בוודאי גילה דבר שאנחנו צעקנו אותו בפה מלא, שהעוצמה שלנו היא רוחנו, שכלנו, העובדה שאנחנו בעלי יושר אינטלקטואלי, אנחנו יודעים מה שאנחנו רוצים, אנחנו לא משקרים לעצמנו, אנחנו לא מתרצים תירוצים, אנחנו פשוט כאלה. הוא החליט לתקוף את זה. זה כלי הנשק הכי חזק של עם ישראל. ואם אני הולך אחורה, ואני רוצה להניח הנחה זוועתית שהדבר הזה היה במידה מסוימת, נעזר או מכוון, הם הצליחו. הם הצליחו במערכת החינוך, להטיל ספק בצדקת קיומנו בארץ הזו. הם הצליחו במחזאות, הם הצליחו בשירה, הם הצליחו אפילו בסיכומי המלחמה. לאט לאט להכניס אלמנט של שבר, של סקיזופרניה. נראה לי הגיוני שאם יש מישהו שרוצה לתקוף את מדינת ישראל ולשבור אותה, הוא לא יצליח בשום דרך אחרת, אלא לשבור את הרוח שלה. אתה חושב שהתהליך הזה עדיין נמשך? אין לי מושג. תראה, אני לא מופקד על העניין הזה, אבל אני אצליח למצוא לעצמי הסבר, אם הוא נכון או לא, אבל הוא הגיוני. אילו לנו היה עם, אויב, שרוחו היא כפי שהיינו מתארים את עצמנו בעבר, האם לא היינו שמים כיעד לשבור את רוחו? הכי זול, הכי משתלם. הרבה יותר יעיל מפצצות ומטוסים וכל מיני דברים כאלה.